ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקי'ס. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם, וברוכים הבאים לחלק הרביעי על סוקט. ובחלק הזה אנחנו סוף סוף נתחבר דרך צד לקוח אמיתי של ג'אווה סקריפט. הפעם אני אראה לכם ג'אווה סקריפט ונילה, בסרטון הבא כבר אני אראה לכם איך דרך ריאקט אנחנו עושים את זה. אבל אנחנו בעצם... אה, נתחבר עם טופס שבנוי ב-HTML ונכניס לו קוד uh, JavaScript והוא יתחבר ב-Socket לשרת שלנו ובדיוק מה שעשינו בסרטון הקודם עם Socket uh, דרך הפוסטמן אנחנו נעשה עכשיו עם הדפדפן ושימו לב שפתחתי שתי דפדפנים גם כרום uh, וגם Firefox uh, כרגע בגלל שככה אני יכול להראות לכם את זה וכאן בכרום שאני אכתוב אלוהו אני אלכה send ואתם תראו באותו רגע שבפיירפוקס גם כן נקבל את ההודעה שהיוזר שלח מהכרום וגם אם הייתי פותח עכשיו, לא יודע, דפדפן שלישי שגם כן מחובר לאותה כתובת גם הוא היה מקבל את ההודעה הזאת עכשיו הרעיון כמובן זה לא להראות לכם איך אנחנו מתממשקים בין דפדפנים זה לא מה שמעניין אותנו אני בעצם אראה לכם מה קורה בתכלס כאשר שתי משתמשים מחוברים או יותר שכאשר משתמש א' עושה send איך משתמשים אחרים מקבלים באותו רגע את התשובה אז עכשיו בואו נתחיל אז חבר'ה כדי שתוכלו להיות איתי מי שלא אה, כתב את כל הקוד בסרטון הקודם או שזה לא עבד לו תיכנסו כרגיל ל-mankey.co.il/ study ל-season11 ל-sockets ותורידו את אקספרס סוקט 4 אם תראו כאן אקספרס סוקט 5 זה כנראה הסוף של הסרטון הזה ותוכלו משם להוריד את הקבצים לסרטון הזה אחרי שעשיתם את זה, כמובן עשיתם NPMI. טוב, אז לאחר שהורדתם את הקבצים ופתחתם אותם, כמובן שהתחיל פרויקט חדש, לא לשכוח בטרמינל לכתוב NPMI כדי שהוא יתקין לכם את כל הספריות וכולי, בפחות של הסוקט. ואני מזכיר לכם ששיעור קודם אה, בעצם איזנו להתחברות כלשהי, ואז אם זה אה, איבנט מהקליינט, הוא מקבל את המסג' שלו, ושולח לכל מה שמחובר אליו את ההודעה עם המלל, עם ה-Stream New Message. אוקיי, okay? וראינו שזה דרך הפוסטמן עובד, ועכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה להפעיל את זה דרך הצד לקוח עם JavaScript. אז שימו לב שבתוך תקיעת פאבליק, בכובד שהורדתם, חוץ מכל הדברים, יש לכם את ה-TestHTML, שבעצם יש בו אה, סוג של טופס, שבטופס הזה יש input, שנקרא ID input, ויש בו כפתור, שעוד שניה אולי ניתן לו גם איזה ID כדי שיוכל לתקשר איתו, ויש DIV, שאליו בעצם נכתוב את העובדות החדשות של כל המשתמשים ששלחו לנו. אוקיי, ושתפעילו את זה, זה כרגע אה, נראה בצורה הזאתי. עכשיו עוד דבר שלא אמרתי, אה, שימו לב שחיברתי כאן bootstrap, אוקיי, מי ששואל את עצמו איך הגיעו כל העיצובים אז הקלאסיים האלה, מי שלא סגור על bootstrap, אמליץ לכם אצלנו באתר mankies עלונה 2, אני אה, בדיוק מסביר שם את כל העניין הזה של bootstrap. ויש לי גם התחברות כאן בסקריפט לסוקט, שאני שנייה אחת אראה לכם איפה אתם לוקחים את זה, אם במקרה לא היה לכם איפה אתם מביאים את ה-CDN של הסוקט הזה. ובואו נייצר גם איזה קובץ JavaScript שאנחנו איתו נתקשר. אז אני מייצר כאן קובץ חדש, נקרא לו test.js. נשים אותו כאן, שימו לב, אני אחבר אותו אחרי הסקריפט של הסוקט. נעשה src. נתחבר על test.js. אוקיי, שימו לב, הכל נמצא בתוך ה-public. וגם אני אכתוב לו דפר כדי שתפעיל את עצמו לפני, אחרי שהבאדי ניתן, אוקיי, ולא לפני, אני מזכיר לכם זה חשוב. ואם הייתם רוצים אתם בעצמכם את הסוקט חבר'ה, את התגית הזאתי. אז אם תחפשו פשוט סוקט.io בגוגל, יש לכם את האתר שנקרא סוקט.io, ופשוט תלחצו get started. Uh, כאן תלחצו על הרביעי, אינטגרדים עם Socket IO, ואם תרדו קצת למטה, אז יש לכם כאן את ה-CDN, פשוט לחבר את זה בצורה הזאתי. אחר כך אני אראה לכם גם שנעשה את זה עם NPMI, כאשר uh, נעשה את זה עם uh, uh, React, אבל כרגע נעשה את זה בצורה הזאתי. ושימו לב שאצלנו כבר יש את הגרסה הזאתי, אוקיי, חיברתי אותה, אבל אם לא יודע אם מחר יצא גרסה חדשה של Socket, אז תדעו מאיפה אתם לוקחים. ובואו נעסק את דבר, בואו ניתן ל-form ID. אוקיי, okay, כדי שנוכל להאזין לו, ויש לו כבר ID כמו שאתם רואים, ובואו נתחיל לעבוד, אז תקלו, אני, uh, בגלל שהתחלתי עם דפר, אני עובד בצורה הבאה, יכול להיות שראיתם אצלי שאני עובד עם Windows on Load, כאן אני עובד קצת בשיטה אחרת, אני מייצר לעצמי קודם כל פונקציה שנקראת קונסטינית, אוקיי, מי שאני אינטליאז, אני קורא לפונקציה הזאתי, ואני איצור לעצמי פונקציה שקוראים לה דקלר פורם איבנט, שהיא קשורה לאבנט שאני מאזין עוד רגע בפורם, אני אצור אותה ואני הולך לדבר עם המשתנה של id IDFORM ו ו-id-input כדי שאני אוכל לתקשר איתם. אז שימו לב, יצרתי שתי משתנים שמכלים את ה id form שנמצא כאן ואת ה-ID INPUT שעוד רגע נאסוף ממנו את ה-Value שלו ואני אאזין אה, במהירות ל-Event-ListNAR של ה-FORM ואני מזכיר לכם שאני מעביר את ה-E ועושה E-PREVENT ו default כדי שלא ישגר בתור טופס ועכשיו בואו נבין איך אנחנו עובדים מול הסוקט. רק בואו נראה רגע אחד, שנייה אחת שזה עובד לנו, נעשה איזה alert שמגיע מהאינפוט. אז עשיתי כאן alert ID input.value, נראה רק שזה עובד לנו, open with live server, סתם נכתוב AA, נוכחת send, ואם אתם רואים את זה זה אומר שזה עובד. ועכשיו בואו נבין איך אנחנו משגרים אירוע בעצם לצד שרת שלנו, אוקיי? לסוקט שבנינו מקודם, של ה-client event, איך אנחנו עושים את זה מכאן? אז שימו לב, לפני שאנחנו נוכל לשלוח איבנט, נצטרך קודם כל בעצם להתחבר, כמו שאני מזכיר לכם הפוסטמן בסרטון הקודם עשיתי קונקט להתחבר בכלל, הלוקלוס שלושת אלפים ואחד, זה משהו שצריך לעשות. אז מה שאני אעשה חבר'ה, אני מייצר עצמי משתנה שנקרא סוקט, הוא נמצא הכי למעלה, io.connect ושם את הכתובת של הלוקלוס שלושת אלפים ואחד, וזה כבר אמור לחבר אותי. עכשיו, בואו נריץ את השרת, אוקיי? אני אלך כאן לאיזה אחד הקבצים של השרת, כמו הפסוקט, נריץ אותו, או שתרצו npm start בטרמינל, מה שנוח לכם, אתם רואים, יכולים לראות שזה עובד. עכשיו, שימו לב, אני אפעיל את הקובץ html, test html, אני אריץ אותו, ואם הכל כמו שצריך, אתם רואים שאני מקבל קונקט פורם קליינט. ושימו לב, כל פעם שאני אצאיר רפרש, הוא בעצם יעשה לי קונקט פורם קליינט, כי כביכול הוא מזהה התחברות אליו. והוא מפעיל לי את ה-on connection שהזנו לו בהתחברות. אז יש לי כבר התחברות מצד לקוח, אני יודע את זה בוודאות, איך שראיתי את זה. עכשיו, איך אני שולח את האירוע שנקרא Client Event, דרך הטופס הזה שבניתי כאן. אז שימו לב, במקום ההודעת alert, מה שאני אעשה, אני אעשה קונטרול Z, ואני אכתוב socket, שזה המשתנה שיצרנו כאן, שהוא גם יאפשר לנו, בעצם חבר'ה, Eh, לשגר אירוע, וממש כמו שכאן שיגרנו אירוע גם כן שנקרא נוד איבנט, שאנחנו נאזין לו דרך כאן, אנחנו כאן משגרים אירוע עם הסוקט, אני כותב סוקט אמת, eh, אני צריך את השם של האירוע, אז במקרה שאנחנו רוצים לשלוח את הקליינט איבנט, ואיזה ערך אני רוצה לשלוח, אז כרגע אנחנו נשלח סטרינג כמובן, כי זה מה שהוא מצפה לקבל, אתם תראו בסטון הבא כבר שאנחנו בדרך כלל נשלח כאן אובייקט, לא כאן נשלח כאן שני אובייקט, וגם כאן נעבוד מול אובייקט ולא מול... עובדה של סטרינג רגיל, אבל דימה בשביל ההתחלה בוא נעשה כאן שהוא ישלח אלור. דימה, נעשה ID input value, כי זה קיים, אז נשלח את הערך שיש לי בעצם באיסוף מ-ID input value ושימו אה, לב אני הולך לכאן נכתוב כאן לצורך העניין נגיד אה, go go נוחת send ושימו לב שהוא יודע לזהות את זה ודרך אגב הוא גם שלח נוד איבנט. אבל עכשיו יש את השאלה איך אני כאן מאזין לאירוע של הנוד איבנט שהנוד ג'י אס שלח לי ובעצם מה שאני ארצה לעשות זה לכתוב אותו בתוך ה-Dev שנקרא dev message שנמצא כאן. אז תקלו, במקום לייצר עכשיו עוד פונקציה ששם נאזין לה בואו במקום declare form event נקרא לזה declare event נשנה את זה גם כן אני יודע שזה בקטנה אבל זה חשוב בשביל ה... מה שנקרא הכתיבה הנכונה, וכדי להאזין לאירוע, ממש כמו בצד שרת שאיזנו בעצם לצד לקוח עם ה-client event, אני אותו דבר גם עושה כאן, אני כותב את הסוקט, שוב אני מדבר עם המשתנה שהכרזנו עליו כאן, וגם כאן זה נקודה on, והשם של האבנט, אז השם של האבנט במקרה הזה זה ה node event שאנחנו רוצים להאזין לו, וגם כאן אנחנו מקבלים בעצם... מפעילים פונקציה שתקבל את ההודעה שהוא שלח, במקרה זה את הסטרינג שהוא שלח. שוב, בסרטון הבא כבר אנחנו נשלח כאן אובייקטים, כרגע נשלח את המסאג' את הסטרינג שקיבלנו. וכדי להדפיס את זה, שוב אני מזכיר, אני רוצה להדפיס את זה כאן בתוך ה-DevMessage, אני אכתוב את הקוד הבא: document, query, selector, div-message, כמו שאנחנו רואים כאן, .inr html, פלוס שווה המסאג', ואנחנו נרצה שהוא כל פעם ירד שורה שהוא כותב את זה, אז אני אעשה פלוס br. ושימו לב איזה יופי, אעשה פנימות לייב סרבר ואתם יכולים לראות שהוא אומר לי קונקט, אני אראה גם על הקונקט הקודם אני אכתוב כאן לצורך העניין אלוהו ואני אלחץ send שמתם לב? הוא כתב לי את זה אני אכתוב ביי, uh, הוא יכתוב לי עכשיו זה מעבר לזה, אני אפתח את אותו uh, קובץ ואת אותו קונקשן בדפדפן אחר ושימו לב שאני אלחץ עכשיו send זה גם קורה כאן וגם כאן אני אכתוב עכשיו אלוהו from Firefox, נעשה כאן סנד, שימו לב שגם בכרום פתאום הוצג לי ההודעה הזאת ובעצם יש לי קונקשן וזה עובד לנו. בסרטון הבא אנחנו כבר נלמד איך אנחנו עושים את אותם פעולות דרך ריאקט וגם כמו שאמרתי נעשה את זה חכם יותר שאנחנו לא שולחים פשוט סטרינג אלא אנחנו פשוט אה, נשלח אובייקט שיכול להיות לו כל מיני אה, מאפיינים נוספים כולל נגיד המידע מי זה היוזר ככה שאם זה יוזר שלא מחובר ננתק אותו את ההודעה ועוד. אבל כמובן ללמוד את זה לאט לאט איך אנחנו עושים את זה. אבל זהו חבר'ה יש לנו את זה. גם הבנו איך אנחנו בעצם אה, שולחים הודעות, אוקיי? איך אנחנו שולחים הודעות של קיינט איבנט ואז הצד שרת יודע להזין להם. וגם ראינו איך אנחנו מצד לקוח מאזינים לאירוע שהצד שרת של נוד איבנט שהוא שלח לנו. אז זהו עד כאן חבר'ה ונתראה בסרטון הבא.